שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-20 לאוקטובר ל-27 באוקטובר. השבוע האחרון הזה של אוקטובר יש לו יכולת לעשות המון המון שינויים ואסור לנו בשום פנים ואופן לזלזל בשינויים שהזמן הזה יכול לעורר, במיוחד במערכות היחסים שלנו. וכשאני מדבר על מערכות יחסים, אני מדבר לא רק על המערכת יחסים עם הבן אדם הכי קרוב אלינו, אלא גם מערכות היחסים שלנו בבית, עם המשפחה, עם חברים, בעבודה, ואפילו העבודה עצמה יכולה להיות מושפעת. כמו שאמרתי בווידאו שעבר, זה זמן מצוין לפתוח דברים, זה זמן מצוין לדבר על דברים, זה זמן מצוין לפתח דברים, לקייל דברים, לחדש דברים, בתוך המקומות האלה שאתם לא מספיק מסופקים בהם בחיים שלכם. אבל איך שאנחנו עושים את זה, המילים שאנחנו אומרים, החשיבות שלהם וההשפעה שלהם לאורך זמן היא גדולה, ואנחנו צריכים לזכור את זה. אנחנו גם צריכים לזכור באותה נשימה שכרגע אנחנו רואים את הדברים מהצד השני של המטבע. לא סתם השאלות האלה צצו בנו, לא סתם סימני השאלה האלה מכרסמים במה שחשבנו שהוא יציב בחיים שלנו, שהוא מובטח בחיים שלנו, שהוא לא משתנה. יש סיבה לדברים האלה, והנקודות שמוארות לנו כרגע הן נקודות רלוונטיות. רק אסור לנו לתת להם להפיל על דברים חשובים וטובים שכבר נמצאים לנו בחיים. השבוע בגדול, גם השמש תעמוד מול אורנוס, גם יהיה ירח חדש בצמידות לאורנוס, במולות לוונוס, ונוס נצמדת אל השמש, אז יש לנו בעצם בשמיים את הירח ואורנוס מצד אחד, ואת השמש וונוס מצד שני. כשהשמש מתחברת אל ונוס, היא מגדילה את הכוח בעצם לעשות שינויים, גם לטובה וגם לרעה בחיים שלנו, בנושאים וינוסיאנים. זה הזמן שעליו דיברתי שכדאי לעשות ויזואליזציה ותכנון והתכווננות, איך היינו רוצים שהנושאים האלה שאנחנו פחות מסופקים בהם בחיים שלנו, יבשילו להיות משהו יותר טוב, משהו יותר מספק. ולכן הזמן הזה יכול להיות קדוש. הוא יכול להיות קדוש מהבחינה שאנחנו בעצם לוקחים את החיים שלנו ואוספים אותם בחזרה ביחד, משליחים החוצה דברים שהם רעילים עבורנו, שהם כבר לא שמישים עבורנו, שהם כבר לא הבארות שאנחנו יכולים להרוות בהם את סימונם. אולי אנחנו הולכים לבאר הזאת כי זאת הבאר היחידה שאנחנו מכירים או מכירות. אבל הצורך לחדש ולהתקייל קיים, הצורך לשנות קיים, ונראה אתכם מצליחים לעשות את זה עם הקשרים הקיימים שלכם, במקום להביא לניתוקים. ניתוקים, כמו שאמרתי, אל תמעיטו ביכולת של הזמן הזה לעשות שינויים בחיים שלכם. ואם אתם לא רוצים שהניתוקים האלה יקרו, שימו לב. שימו לב ל... ריקוד שלכם עם אחרים. בואו נרד לשבוע. ה-20 לחודש, אמרנו, הוא יום מצוין לעבודה, אף על פי שזה יום שבת, זה גם יום מאחר הצהריים, מהצהריים בעצם כבר. לבלות עם אנשים, להיות בחברה של אנשים, לאכול, לשתות, ליהנות. זמן מצוין לזה. הלילה המאוחר קצת פחות נוח. יום ראשון, ה-21 לחודש. יחסית ליום ראשון, זה יום מאוד מבולבל, מאוד שכחן, ליטרגי, חסר אנרגיות. יום שממש היינו רוצים להישאר בו במיטה, או לצייר, או לצאת לטבע לטיול. לא יום שבא לנו להיכנס למשרד ולהתחיל לענות לטלפונים, ובטח לא להתעסק עם הרבה פרטים. זה גם נכון ללילה של ה-20. אבל בבוקר המאוחר כבר, זה מאוד מסתדר, נכנסת אנרגיה שעוזרת לנו לתקשר ולזוז יותר בקלות. ובעצם מקילה את היום הזה כאשר הצהריים הוא צהריים עוצמתי. הערב טיפה פחות נוח. ב-22 לחודש, יופי של לילה קודם כל בין יום ראשון לשני, אם אתם מתכננים ליהנות, לילה מצוין ליהנות בו. אחר הצהריים של יום שני, ה-22 לחודש, בכלל יום שני הוא קצת רגיש. וצריך להיזהר משפיטה, כמו שאני תמיד אומר, צריך להיזהר לא לפגוע או להיפגע יותר מדי. אני רואה שבלילה
דווקא יכולות להיות שיחות מאוד מאוד מעניינות ב-22 בלילה. ביניכם לבין אחרים, שיחות שיכולות לקדם דברים. סליחה. החורף נותן אותותיו. ה-23 לחודש, השמש עוברת לעקרב. מזל טוב עקרבים יקרים שלי. אי אפשר איתכם ואי אפשר בלעדיכם. אתם הפלפל שיש לנו בחיים. תודה רבה שאתם פה, והמון מזל טוב. יום שלישי הזה, כמו יום שני, הוא יום קצת רגיש, קצת אגרסיבי. אחר הצהריים של יום שלישי מצוין לפעילות גופנית, מצוין גם לאינטימיות, מצוין לעשייה של סידורים. הלילה עצמו, להיזהר מוויכוחים שהם לא רציונליים, שהם יותר מדי רגשיים, להיזהר להיות אובססיביים לגבי הרעיונות וההחלטות שלי, לדעת להיות גמישים ולהתרחק טיפה. הזמנים המאוד אינטנסיביים, ועוד פעם, כשאני אומר אינטנסיביים זה לא רע. זה אינטנסיבי לטוב ולרע, והימים האלה אנחנו יכולים לקחת אותם ככלי לעשות שינוי בחיים שלנו. אבל הרבה פעמים אנחנו לא מתייחסים לזמן הזה, השינויים האלה צפים בדרך פחות נוחה. אז ה-24, בוא נגיד שהלילה בין ה-23 ל-24, זה המולות של אורנוס אל השמש. אז כל הימים שמובילים ל-24 אנחנו יכולים להרגיש את ההתעצמות של השינויים מצד אחד, ומצד שני את הרצון להתקדם קדימה, את הרצון להתחדש, את הרצון לנוע לעבר אדמה שטרם דרכתי עליה, אל מחוזות שטרם הייתי בהם, לנסות משהו אחר, לנסות משהו שונה. אם זה תמיד היה לא, עכשיו זה הופך לכן. ולכן הזה יש רלוונטיות, כמו שאמרתי, אבל זה לאו דווקא הזמן לפעול עליו בכל הכוח. כלומר, האימפולסיביות יכולה להיות באוחרינו. אז ה-24 הוא מאוד כזה, הוא דווקא יכול לחזק קשרים קיימים, אם הם מחזיקים מים, שיחות עם אחרים על שאלות שיש לכם יכולות מאוד לעזור לעשות קצת סדר בדברים, כלומר לשתף אחרים בדברים שלכם. כן, וה-24 הזה הוא גם ירח מלא. אז תחשבו כמה אנרגיה יש לנו לקראת ה-24, גם השמש מול אורנוס, גם השמש נצמדת לוונוס, גם ירח מלא בשור על אורנוס, אחד מעלות שור. והירח הזה בשור מבקש מאיתנו לרכוש יותר שלווה, לרכוש יותר סוסטיינביליות, לרכוש יותר יכולת לסגסג ולא להילחם על ההישרדות שלנו הגשמית כל הזמן, וגם לחיות יותר בנוחות עם הגוף שלנו, עם הצרכים הגופניים שלנו, עם החושים שלנו, עם עצמנו. השינויים שצריך לעשות בשביל זה, הנה הם פה על השולחן. אז אם יש לנו מערכות יחסים שמחזיקות מים, שיש להם ערך חיובי בשבילנו בחיים, דווקא יום רביעי יכול להיות זמן שאנחנו יכולים לחזק את המערכות האלה, יכולים לתת להם בסיס יותר איתן. ה-25 לחודש, זה יהיה הזמן שהירח יעמוד בדיוק אל מול ונוס. בוא נגיד שהירח החדש הזה, הירח המלא הזה גם ככה מול ונוס, הוא צמוד אליה מאוד, אבל הצמידות המדויקת תהיה ב-25 לחודש. גם ה-25 הוא מאוד כזה. יום מצוין לעבודה דרך אגב, יום מצוין לקדם דברים חשובים ואחראיים. יום מצוין לדאוג לדברים הגשמיים, לדאוג לדברים החומריים. ויום שישי, ה-26 לחודש, קודם כל הלילה של חמישי הוא קצת עצבני. אם אתם יוצאים ואתם נשארים ערים, לשים לב גם לאגרסיות שלכם, גם לאחרים בסביבתכם. הוא יכול להיות מאוד כיפי אבל. הבוקר של ה-26 יכול להיות מתוח מבחינה תקשורתית, אבל זה הזמן לעשות את התכנון, הוויזואליזציה, הטקס הקטן שלכם לגבי מה שצריך להשתנות. ובזמן הזה מאוד חשוב לי שהאידיאלים והמטרות והחלומות שלכם, שאתם טובים באותו רגע בעיני רוחכם, יהיו בעלי קשר למציאות. אני לא רוצה דברים אמורפיים, אני לא רוצה דברים פנטסטיים, אני לא רוצה דברים שאחר כך יהיה לי קשה להגיד, אבל איך אני מביאה את זה לתוך הקיום שלי? אני רוצה משהו שיש לו סולם, שאולי לא הדבר הכי גדול וגבוה ונהדר שאני חשבתי עליו, אבל הוא צעד מאוד טוב
בכיוון הנכון. אנחנו צריכים להישאר ריאליסטים בזמן הזה אם אנחנו רוצים שהמטרות האלה יגיעו לכדי הבשלה ופריון. יום שבת עצמו, 27, יום טוב לאינפורמציה מכל הסוגים, והלילה עצמו ליטרגי, לנוח, יכול להיות קצת רגיש גם מבחינה של רגשות ופגיעויות וכאלה, לנוח. זה טוב לנוח ביום שבת בערב לקראת שבוע חדש. קודם כל אני מקווה ומאחל לכולכם שמה שעובר כרגע יהיה חיובי ויישא פרי מתוק ובריא בשבילכם לאור זמן, שכולנו נדע להתייחס לזמן הזה כזמן חשוב שאפשר לשנות בו דברים גם בין עצמנו לעצמנו וגם בין עצמנו לאחרים. שיהיה לנו בהצלחה. תודה שאתם מגיבים, תודה שאתם עושים לייק, תודה שאתם משתפים, זה חושף את הסרטונים לעוד אנשים. כמובן, אם אתם רוצים להצטרף לקבוצות שלנו ללימוד או באופן פרטי או לייעוצים, מוזמנים לפנות. כאן בועז פיילר, להתראות.